שלושה קריטריונים. הקריטריון הראשון, מצב, מה המצב? עמידות, מצב עמידות. הדבר השני הוא המצב הרוחני. הדבר השלישי, מה? שאיפה להתקדמות. עולם עמידות, דיברנו, עכשיו אנחנו על המצב הרוחני. אוקיי. הוא בא עם אנרגיות. תן לו מדי פעם איזה אחת שאתה רואה שהוא נפלט לו. טוב. המצב הרוחני. תראו. מקודם דיברנו שלתוך רשימת הנושאים אתה מכניס את הדברים הקריטיים. נכון? אני סימנתי לכם פה שלושה דברים קריטיים, אבל יחד עם זאת אמרתי לכם שאם יש משהו שאתה מזהה אצלך שהוא קריטי, שים אותו בתוך הרשימה. למה? כי זה דבר שאצלך הוא לא דבר נספח בחיים, אלא דבר חשוב. דבר מאוד מרכזי, הוא בולט מאוד באישיות שלך. ממילא, זה משהו שאתה לא יכול להתפשר עליו. תתן לכם דוגמה את העצבים וכולי, או כל אחד זה יכול להיות אצלו משהו אחר. זאת אומרת, דברים שאני אישית כל כך מאופיין בהם, שאין מצב שאני יכול להסתדר עם מישהי שהיא לא נמצאת במקום הזה. הדברים הקריטיים. אני חושב שפחות. אנשים שמים הרבה דברים חיצוניים בתוך הרשימות שלהם. אבל דברים חיצוניים כידוע משתנים כל הזמן. ואם אתה תולה, אתה תולה את הקשר שלך בדבר חיצוני, הוא ישתנה. הוא יזוז עוד כמה שנים ואז מה? תבין, אתה צריך משהו שהוא מידות טובות של בן אדם, for good, נגמר הסיפור, זה לכל החיים. אבל אם היא יפה או לא יפה, בואו, עוד, אתה יודע, משתנה. תכף נדבר על זה, נדבר גם על הזה. אז הדבר הקריטי, אתה מכניס אותו לתוך הרשימה שלך, לתוך הצ'קליסט של מה שאתה יפה. עכשיו, בואו נדבר רגע על העולם הרוחני, בסדר? העולם הרוחני, אם יש משהו בתוך הצ'קליסט שלי שהוא חייב להיות שם, הוא לא רק צ'קליסט, הוא הבסיס של הצ'קליסט. למה? כי העולם הרוחני שלנו זה לא עוד דבר שיש לי בחיים. אני אומר עליי, בסדר? כרגע. כל אחד, מי שמזהה, שיקח את זה לעצמו. העולם הרוחני זה לא עוד דבר שיש לי בחיים. זאת אומרת, אני גם, אני בן אדם, יש לי חוש הומור, יש לי שתי דירות, יש לי שתי מכוניות, יש לי זה, ואני דתי. זאת אומרת, זה לא עוד אחד מהקטגוריות שאתה מקטלג אותה ממה שיש לי בחיים. בסדר? הנקודה הרוחנית היא נקודה מהותית, היא נקודת חיי, הייתי קורא לזה, היא מטרת חיי. היא, כמו שפעם תיארתי לכם את זה, היא השומר מסך, היא לא אפליקציה. היא לא עוד דבר, ברצותו מוריד, ברצותו מכניס, כאילו, זה החיים עצמם. מטרת חיי היא להיות עובד השם. זאת אומרת שכל מה שנמצא בתוך העיגול הזה, הוא יכול להתלבש בתוכו, אבל העיגול הזה נקרא עבודת השם. זה הדבר הכי בסיסי והכי יסודי של החיים שלי. המטרה שאליה אני חי, שלשמה אני חי. לכן, הרמת רגישות, הרמת בחינה ובדיקה שאני צריך לבדוק את המקום הרוחני שלה, הוא קריטי, הוא בשבילי קריטי, כי זה כל החיים שלי. מה זאת אומרת? היא לא יכולה לא להיות מותאמת במקום הזה, או שזה לא יהיה אכפת לה, כי בשבילי זה הכל בחיים. אז מה נסגר? כאילו, אני לא יכול יהיה להסתדר עם מישהי שלא ממוקמת במקום הזה. עכשיו, מי יגיד לך שזה לא קריטי? מי שאצלו זה לא קריטי. בסדר? עכשיו, כידוע, בין דתי לבין חילוני, יש מנעד רחב מאוד של אנשים שרמת היחס שלהם לתורה ומצוות היא פחות ופחות ופחות קריטית, או יותר ויותר ויותר קריטית. מי שאכפת לו מאוד, אז הוא אומר, מה זה? זה הראשון ברשימה, זה נכנס. והדבר הראשון לפני שאני מברר, אני קודם כל בודק שהיא התאמה רוחנית, כי זה כל החיים שלי. הרמה הרוחנית שלה ושלי תשפיע כמעט, לא כמעט, על כל סוגיה בחיים. אם היא תהיה עצבנית, זה ישפיע על החינוך ילדים, זה יכול להשפיע על היום-יום במקרים של סאגה בינינו. אבל כשתהיה שלווה זה יהיה בסדר, נכון? אבל המיקום הרוחני שלה, אין סוגיה שזה לא נוגע בו. זה קשור לאיך הבית שלי נראה פיזית וערכית. זה קשור לאיך אני אנהל את היום-יום שלי. וזה קשור לאיך ייראו הילדים שלנו. וזה קשור לאיזה בית ספר. זה קשור לכל סוגיה בחיים. עבודת השם יורדת לרזולוציות של כל דבר בחיים. לכן הדבר הראשון שאני בוחן אותו, בודק אותו, הוא הרמה הרוחנית שלה. וממילא, אם אצלי זה לא קריטי, אם אצלי הרמה הרוחנית, הסיפור של עבודת השם, זה לא נמצא 10, נמצא 8,
בסדר, אז ברור, למה אתה מחפש? ברור שגם אצלה זה 8. אוקיי, סבבה. כן. כמוני או גבוה יותר? איך? אני מחפש מישהו במצב הרוחני שלי. או, יש לי פה טיפ. בסדר, יש לי פה טיפ בדבר הזה. הטיפ שלי בא ואומר, גם אגב, במה שאמרנו מקודם בעולם המידות, בקריטריון הראשון של מידות טובות, וגם בטיפ הזה של מצב רוחני, אני ממליץ תמיד לחפש אישה חצי מטר מעליי. מטר מעליי. תמיד, לחפש מטר מעליי. אגב, להם אני אגיד, חפשי מטר מעלייך. אל תדאג, אתם לא חייבים להתחתן דווקא עם אותם בנות שאני מדבר איתם. תדברו עם אחרות, אתם רוצים שאני אגיד. כן, יש עוד בנות בעולם חוץ במדרשת שלומית. זה נכון שהן היותר איכותיות, זה נכון. אבל יש עוד בנות בעולם. חפש בחורה מטר מעליך. או, עכשיו לשאלתך, היא לא תתחתן איתי, א', יכול להיות. נכון. יכול להיות שהיא לא תתחתן איתך. ב', תהיה מספיק חכם להראות לה, ותכף אני הולך לסתור את מה שאני אומר, להראות לה עד כמה אתה רוצה, אולי אפילו עד כמה אתה כבר שם. שיש להתחתן איתך. למה? מה יקרה? אתה תהיה שם. כי האישה היא קובעת את הטון הרוחני בבית, היא זאת עושה רצון בעלה, יעני עושה לו את הרצון, והיא יודעת בדרכה שלה, בחוכמתה ובבינתה הפנימית, לגרום לך לנוע קדימה. לכן, באדם רוצה שיהיה לו מנוע טוב לכל החיים, כך אישה מטר מעליך, וואלה, אתה תהיה שם. אלא אם כן, אתה לא רוצה להיות עוד מטר. זה משהו אחר. האדם שרוצה, קח מטר מעליך, תנסה בדרך כזאת או אחרת לעבוד עליה, שאתה שם, ויהיה בסדר. כמובן מתוך אמונה שבאמת אתה תהיה שם. זה אחד. השתיים, אני עכשיו לסתור את עצמי. אם באה אליך עכשיו מישהי שהיא מטר מתחתיך, הרבה פעמים באים אליי, קום לחבר שאומרים לי, הרב, תקשיב, יש לי חברה, היא לא בדיוק שם, היא לא בדיוק במקום שאני נמצא, אבל היא תהיה. היא מאוד רוצה, היא יש לה כוונות טובות. אני אומר לו, איך אתה יודע? היא לומדת במדרשה? לא, היא לא לומדת, אבל היא אומרת לי כל הזמן שהיא מאוד מאוד רוצה, תירגעו, תירגעו, תן לו איזה משהו לשתות, תן לו כך. תן לו, תרגיע אותו, הוא ככה, תן לו. מדברים על בנות, אז הוא. היא מאוד רוצה, יש לה שאיפה להתעלות, ולפעמים איך הם חדדים את זה, אומרים לי, הרב, אפילו היא רוצה להתעלות יותר ממני. כרגע היא לא שמה, אבל היא באמת הייתה רוצה, היא זה. איך אתה יודע את זה? לא יודע, כל אחד יש לו את הסיפורים שלו. כל פעם שאני חוזר מהמכינה, אני מספר לה על שיעורים של הרב קובי, והיא עם עיניים בועקות, והיא ממש לב. זה רק מראה לי שהיא באמת כן... אחי, תקשיב. תקשיב. אתה לא לשכת הסעד, בסדר? אתה הולך להתחתן על סמך ההווה. לא על סמך הבטחות עתידניות. אתם מה קוראים? מה קורה שמבטיחים בכספים קואליציוני כספים? אתה יודעים מה קורה? לא מגיעים. בדרך כלל הם לא מגיעים. ולא... בהרבה דברים אחרים. ולאף אחד אין כוונות רעות. למה זה לא קורה? כי החיים חזקים, אם אתה לא עושה תהליכים משמעותיים. על מנת להתחזק, גם אם אתם הייתם מאוד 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 רוצים ללמוד במכינה בעצמונה, אבל לא הייתם לומדים במכינה, לא הייתם מתחזקים. למה? כי אתם רוצים. אבל צריך לעשות מעשה אמיתי, טכני, מובהק בתוך החיים, כדי שהחיים באמת ייצאו ממסלולם ויתקדמו לעבר מה שאתה רוצה שיקרה. אילו לכן, זה פשוט לא קורה. ואנחנו מתחתמים על סמך ההווה, לא על סמך הבטחות עתידניות. לא רק בגלל שאנחנו לא מאמינים, כי זה פשוט לא עובד ככה. זה לא עובד. ואולי זה לא יקרה בסוף. אז מה? אמרת על הדבר הלא נכון? איזה אימור? זה מישהו נתן לי פה, מקודם דיברנו על זה בדוגמה. אתה הולך לבנות את עזריאלי, בסדר? הרביעי. כן? פתאום בא זה, הספק של המלט, אומר לך, תשמע, לא היה לי עכשיו את היסודות, לא היה לי את המלט מהסוג הטוב שהזמנתם, אבל יש לי משהו אחר, הוא דומה, חיקוי. תגיד, אתה נורמלי? אתה נורמלי? אם הייתי בונה בניין שתי קומות, הייתי אומר לך, אתה יודע מה, תביא את הסוג אחר. בונים פה עזריאלי, אחי, גם ככה התכנון לקח 4 שנים. אז נחכה עוד חודש, יהיה לך את הסוג הטוב. זה לא בונים איזה מלונה בחצר, בונים עזריאלי, תביא את המלט הכי טוב. אתה הולך לבנות בית 70 שנה. 24-7 אתה הולך לחיות עם האישה הזאת. מה, עכשיו אתה אומר, היא אומרת שהיא רוצה להתחזק. בסדר, אז תגיד, את רוצה להתחזק בעתיד? את במגמת התחזקות? קחי טלפון, תרשמי, 050-222-6, תקשרי אליי, אני פה, לא נעלם, לא מתאבד מחר. בסדר, תקשרי אליי, תתחזקי, תתקשרי, כמובן, אל תגיד לה את זה בשפה הזאת. אבל לא מתחתנים על הסמך העתיד. לא, אנחנו לא רחל, רחל יש את רבי עקיבא. ראתה שהוא צנוע ומעולה. הבן אדם אמר,
מי ייתן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור, ואיזי אתה תלמיד חכם. מי שפה רחל אימן, רחל זה, אהלן וסהלן, שהתחתן עם בחורה שהיא לא זה. כלבה סבוע, כן. אבל מי שלא, אז עשו, אנחנו לא מתחתנים על סמך העתיד. בסדר, מתחתנים על סמך ההווה. אגב, זה לא רק הטובה שלי, כי אני רוצה לעשות לעצמי טוב. אני גם רוצה לעשות לה טוב. שגם היא לא תתחתן בצורה לא נכונה. ויותר מזה, לילדים שלנו. מה אני צריך מחר? שיהיה לנו ילדים, והיא בזווית אחת, ואני בזווית אחרת, ונוצר פה בלגן שלם. למה לא לבנות לכתחילה? לכן, אתם לא נמצאים באותו רף, או שתגיעו מהר לאותו רף בדרכים, לא יודע איך תעשו את זה, או להיפרד. לא מתאים, לא מתאים. דבר רוחני, כל עוד הוא מוגדר אצלך קריטי. אם הרוחניות לא מוגדרת לך קריטי, נקראת אצלך משהו נחמד כזה בחיים, סבבה, זה באמת לא קריטי. אבל אם רוחניות נקראת אצלך דבר קריטי שהוא הפלטפורמה של כל החיים, פה אין טעויות. פה צריך להיות מישהי שהיא נמצאת כמוך, או מטר מעל. חצי, אז זה תמחק רק את השתיים. מתחת לקו, ישר אחד. שאיפה להתקדמות. הלאה. כן. אמרתי, מצד אחד, כשאתה צריך לקבל את ההחלטה, תגיד, אני לא מוכן, על סמך הבטחות עתידניות. זאת אומרת, תעשה לאחרים מה שאתה לא רוצה שיעשו לך. בסדר? כי אני צריך לדאוג להתקדמות שלי. אני רוצה להתקדמות רוחנית. ואם היא תרצה להכיל את הדבר הזה, ואת האמון בהתקדמות הרוחנית שלי, שתכיל. מצוין. אני לא אעבוד עליה. אני באמת כן, ואני רוצה להתקדם רוחנית. אבל אם אתה שומע הבטחות, אני מציע להיזהר מזה. עכשיו, עם הבחורה שתבוא ותתייעץ איתי הבחורה שלך, אז אני אגיד לה גם הפוך. לא יודע, הבטחות, לא הבטחות, תגידי לו, אחי, יש לך חודש לעלות מ-6 ל-8, נדבר. בסדר? לא, לא, כן, כן. הלאה, שאיפה להתקדמות. שאיפה להתקדמות זה פיתוח של איזשהו מנוע, שזה, אני אומר, משהו אישי ככה, אני פחות, אני, זה נקודה שלי שאני מאוד מתחבר אליה, ואני חושב שהיא מסמלת משהו עמוק. היא מסמלת שהבן אדם נמצא בתהליך חי. יש הרבה אנשים שהם דתיים, אבל הם לא דתיים חיים. הם דתיים מכוח האנרציה. סבא שלהם היה דתי, אבא שלהם היה דתי, הם גם דתי. ממשיכים דתי, הם פה שמצחצחים שיניים בבוקר, הם מניחים תפילין בבוקר. זה לא, הרבה פעמים רואים את זה כשאתה פתאום נפגש עם איזה בעל תשובה. אתה רואה בעל תשובה, פתאום בזה גיל 30-40, אורות. נמצא באורות, אורות טובים, לא מדבר על אלה שעזיות. נמצא באורות טובים, אתה אומר, בונה, הבן אדם מתרגש מהנחת תפילין. ראית איך הוא מתפלל? ראיתם פעם בעל תשובה מתפלל? וואלה. כלומר, לא נעים לי להגיד, אבל אני דתי מבית, אני לא מתפלל ככה, ואני לא מתלהם ממצווה ככה, והוא, וואלה, ברוך השם. זאת אומרת, אצלו, הסיפור הדתי זה משהו חי. אצלו זה הפך להיות איזה סוג של דבר מת. כאילו, התרגלתי, אני עושה את זה מצוות אנשים מלומדה, מה שאומר המסילת ישרים. הופך להיות אצלי מצוות אנשים מלומדה. כי ככה גדלתי, ואני מתפלל, ואני שומר שבת, והכל כאילו הפך אצלי להיות איזה רוטינה, מה שעשוי ברבות הזמן, להוציא את החיות מתוך המעשה. כבר אין התלהבות, אין תשוקה, אין... יש איזה ביטוי של הרבנית ימימה מזרחי. היא אומרת שהחילונים צריכים לחזור בתשובה. והדתיים צריכים לחזור בתשוקה. כן? איפה... הם כבר איבדו את זה. הם כאילו דתיים, דתיים הולכים בתלם וזה. איפה ההתלהבות שלך? איפה אהבת השם שלך? איפה... כבר אין לך עיניים בורקות. אתה לא מתלהב, אתה בא לתפילה, מניח תפילין. כן? אתה לא מניח תפילין בהתלהבות. בסדר, לא צריך עכשיו... דלקת, לא יודע מה, ברסלבר מקפץ על זה. אבל לפחות כאילו בהתלהבות, לפתח, אין לך חיות? תפתח חיות. תעשה מאמצים לפתח איזשהו תהליך של חיות. מה יקרה שיום אחד הזוגיות שלך ושל אשתך תהפוך להיות משהו מונוטוני? אתה תגיד לה, יאללה, בוא נעשה איזה משהו להדליק את הקשר שהוא מחדש. ניסע לאיזה חופשה בארץ. נעשה איזה משהו משמעותי, איזה סדנה, איזה... בושר וייס מתחיל. בוא נדליק את הזוגיות מהתחלה, מהזה. בושר וייס הוא... מהמגזר שלנו מינוס. מינוס מינוס. בסדר? השקפתית, הוא לא נמצא במגזר שלנו. לא, בהשקפת העולם החרדית. זה בסדר. רבותינו מורים אחרת. בסדר? קדוש וטהור, חס ושלום. אבל בעניינים כאלה, כשאני הייתי הולך לרב שלי, שהוא רב שלימד אותי הלכות נידה, בדברים השקפתיים שיש בהם ענייני השקפה, הוא אומר לי, זה לך תשאל את הרבנים שלך.
ואז שולח אותי לרבנים שלי, אומר, זה, אל תשאל אותי, זה, אני אגיד לך משהו שהרבנים שלך יגידו אחרת. בסדר. איפה נעצרתי? מה היית עושה? היית מעורר את העסק מחדש, נכון? כדי לחפש איך מעוררים. אותו סיפור גם צריך להיות עם, עם הנושא הרוחני. לכן, אתה, אחד מהדברים צריך לחפש קלה, בכל שלושת הפרמטרים שדיברנו עליהם מקודם, כן, במצב הרוחני, במצב המידותי, ועוד אלף דברים אחרים, אתה צריך לזהות שיש לידך מנוע, שיש לידך בן אדם, שכל החיים ינסה לחפש עוד, איך מתקדמים, איך משתפרים, איך מייעלים, שלא יהיה לו בלקסיקות המשפט, זהו. אני הגעתי למנוחה ולנחלה, כל מיני משפטים כאלה. אני טוב לי מאיפה שאני, אני זהו, אני נתתי מספיק, אני עשיתי די, אני... כל מיני משפטים כאלה. לא, אין די. די בקבר. עד הקבר עובדים. אדם לעמל יולד. אדם כזה זה אחד שהוא יכול להיות פרטנר. עכשיו, זה דבר מאוד קשה לזהות. כן, איך בתהליכים של, של דייטים ומפגשים מזהים, אם באדם יש לו איזשהו רצון להתקדמות, דבר קצת מסובך, אבל תכירו. הלאה. הדבר הבא. טוב, אני מתלבט אם להיכנס לדבר הבא. תראו, דיברתם, העליתם פה את הסוגיה של, של הנראות, הנראות החיצונית. שאיפה להתקדמות? שאיפה להתקדמות זה לזהות שהבן אדם לידך, הוא יש לו רצון אינסופי להתקדם. במה? בהכל. הוא לא נח על זרי דפנה. הוא לא מגדיל. אני אתן לכם דוגמה, בסדר? אני אתן לכם דוגמה שאולי היא דוגמה טובה. אני פעם יצא, אחד הדייטים שיצאתי לפני שהכרתי את אשתי, יצאתי עם בחורה, שאם הייתי צריך לסמן וי על כל הדברים, היה לי איזה 2, 3, אולי אפילו 4 וי. מעלה, הכל, באמת, חבל על הזמן. רק מה, כל הזמן הרגשתי בפנים איזה משהו, לא יודע, משהו מציק לי שלא ידעתי לקרוא לו בשם. מכירים את זה? לא יודע, משהו מפריע לך, אתה לא יודע מה, אבל מה, לא יודע, משהו פה לא תקין. וזוכר שפגישות אחרי פגישות אחרי פגישות, אני יושב, הכל מעולה, אני בוחן, אני עובר כאילו, אתם יודעים, עושה איזשהו רנטגן פנימי עם עצמי, תוך כדי שמדבר, וואלה, מבחינה רוחנית היא פגז, מבחינה זה, זה הכל טוב. מה מפריע לי? מה מציק לי? ואני מרגיש שמשהו מציק לי. ואז פתאום נפל לי הסימון שמה שמציק לי זה ההתקעות הזאת. כאילו היא מבחינתה, זהו. התקדמת, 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 מה שבניתי, בניתי, זהו, אין לי איזשהו דרייב להתקדם מבחינה רוחנית. רק רוחנית? אני הרגשתי את זה על רוחנית. אני הרגשתי את זה אז על רוחנית. איך הרבה? אני לא יודע. באמת לקח לי המון זמן. לקח לי המון זמן, לא הבנתי מה מציק לי וזה, ואז שיערתי שאולי זה הנקודה. עכשיו, איך אני בודק את זה? מה? איך אני מברר את זה? תגידי, אני מרגיש שאין לך שאיפה להתקדמות רוחנית. מה אני, אני לא יודע מי תדע לענות בכלל על השאלה הזאת. לא ידעתי מה אני עושה, הייתי תקוע, הייתה לי אהבה אמינה שזאת הבעיה. ולא יודע, עוד פעם, לא יודע להגיד לכם, מן שמעיה, הקדוש ברוך הוא כאילו, אמר לי, תשמע, יש פה איזה משהו שהוא אולי ברמה, אני חושב שהיא הייתה אז ברמה דתית יותר גבוהה ממני. אם אני זוכר טוב, היא הייתה ברמה דתית יותר גבוהה ממני. אבל יחד עם זאת, הרגשתי שמשהו תקוע שם. עוד פעם, בניתוח של דיעבד שקרה, גיליתי שזה הנקודה. עכשיו, טוב, איך אני מברר שזו הנקודה? לא מספיק שאני חושב שזאת הנקודה. באחת הפגישות, פתאום, אני שואל אותה שאלה, אני אומר לה, תקשיבי, היה לנו זוג חברים, די, נו, אחי הדינק. היה לנו זוג חברים, שהוא למד איתי במחזור ד' פה במכינה, והיא, הם היו נשואים, התחתנו לפנינו, התחתנו כמה שנה, שנתיים, והיא הייתה חברה שלה. בסדר? זוג שאנחנו מכירים, זוג משותף. הוא חבר שלי והיא חברה שלה. עכשיו, הזוג הזה היה זוג דוסים פיצוצים. פיצוצים. חבל על הזמן. אני אומר, תגיד, יש לי שאלה אלייך. את רואה את עצמך יום אחד ככה? אומרת לי, איך ככה? אומר לה, כמו הזוג הזה שאנחנו מכירים. לא רוצה להגיד את השמות. כמו הזוג שאנחנו מכירים. אומרת לי, בחיים לא. נבר, לא יקרה. אני אומר, תקשיב, אני רוצה לרכז את השאלה. לא מדבר על הנראות, בסדר? לא מדבר על הסוג בגדים שהיא לובשת או סוג בגדים שהוא לובש. בסדר? כי זה עניין של טעם, יכול להבין אותך. עזבי, מהותית, הדוסיות המהותית שלהם, הפנימית שלהם, רואה את עצמך יום אחד, הם היו דוסים, חבל, פיצוצים. אני אומר, את רואה את עצמך שם הגע? אמרתי לי, מה שאמרתי לך? לעולם לא, לא יקרה, לא יקרה.
אמרתי, עליתי על הנקודה. עכשיו, אמרתי לה, תקשיבי, גם אצלי, שואלת אותי מה אני חושב על זה, אני אענה לך תשובה דומה, אבל שונה קריטית מהתשובה שלך. מה התשובה שלי? לא נראה לי שזה יקרה. זאת אומרת, את שואלת אותי עכשיו, לא רואה את עצמי, לא נראה לי. אבל דבר אחד, אני לא אגיד לך. אני לא אגיד לך, לא, בחיים לא. לא אגיד את זה. למה? לא יודע. לפני שהגעתי למכינה, בחיים שלי לא חשבתי שיום אחד אני אשמור נגיעה. לא העליתי בדעתי. לא העליתי בדעתי שבסוף שנה א' אני אקבל החלטה שאני לא יוצא מהארץ בחיים. שעד היום אני עומד בה. חוץ מהדברים שמותר לצאת מהארץ, כידוע. פרנסה, אה? פרנסה, כן. לא, פרנסה, עבודה, לא. פרנסה, לימוד תורה ולישא אישה. בסדר? שומעים להגביל פני רבו. לא חשבתי בחיים, חשבתי שאני בא למכינה, בסדר, חבר'ה, התחזקות קצת, יאללה, הכל טוב, קצת יותר זה, קצת פה, קצת שם וזה. לא חשבתי בחיים שלי, בסרטים הכי קיצוניים שלי, לא חשבתי שאני אצא מפה דוס טרור ואני אהיה רם במכינה. מי חשב? באתי קצת, יידישקייט, קצת להתחזק, הכל טוב, חבר'ה הלכו למכינות, יאללה, בוא נלך למכינה, הכל בסדר. אבל דבר אחד קרה, ברגע שעברתי את הדלת של המכינה, זה לא היה פה, זה היה בגוש קטיף, ברגע שעברתי דלת של המכינה, אמרתי לעצמי, אני מוסר את גופי למדע. אני נכנס לעולם, עליתי על הרכבת שנקראת הרכבת הרוחנית. אני לא שם לברקסים. לא יודע. כשהייתי פה 4 שנים, הייתי אחרי קבלת תלמידים, עם הרב חיים, ברוך. אחרי קבלת תלמידים, כל אלה שעושים את הרעיונות עד 3 לפנות בוקר, מי עושה את זה היום? הרב ארז והרב זה? הרב רי. אז אני הייתי עושה את זה 3 שנים. 3 שנים. 3 לפנות בוקר? עד 3 לפנות בוקר. היום זה לא. לא? פעמיים בשבוע, מסוף סדר ערב עד 3 לפנות בוקר. פעמיים בשבוע. שים, רעיינים אחד אחרי השני, אצל האחרון אתה כבר ישן. אתה מרעיין אותו על... אז מאיפה אמרת שאתה בארץ? ככה, כי הוא מגיעים כמויות מסות מטורפות, שנינו רק לבד, זה היה המצב. בקיצור, למה אני אומר את זה? אחת השאלות שהייתי שואל, הייתי אומר לבחור, תגיד, ראית פה את החבר'ה של שנה ב'? אומר לי, כן, מה הבעיה? אומר, ראית איזה דוסים? דוסים. לפעמים הייתי גם פותח את הדלת של החדר רמי, תראה, תראה את זה, תראה את זה. תמיד היה איזה אחד, אתה יודע, אם זה ככה, עוד בשעות המוקדמות, אתה רואה איזה אחד בתפילה, ככה, תמיד יש איזה צולר בשנה ב' כזה תורן, כזה. בואי, תראה את זה. ככה אתה רוצה להיות, ככה. כמו שיחה שעושים לגויים, אתם יודעים, להבדיל, שרוצים להתגייר, וזה אומרים לו, תשמע, עם ישראל, דבועים וסחופים בין העמים, זה מה שאתה רוצה. הייתי אומר, תראה איזה צולה, כיפה כזאת ענקית, ציציות מגיעות לרצפה, נראה כמו איזה שלומפר, עם זקן מדובלל וקסקסים. מה, זה מה שאתה רוצה? תראה מה נהיה ממנו. פעם היה גבר, רצה להתגייס לשייטת, היום הוא רוצה להתגייס לתורה הקדושה, כאילו. זה מה שאתה רוצה להיות? והתשובות הלא טובות שהייתי מקבל היו, אתה יודע מה, אני צריך לחשוב על זה באמת. אתה מערער לי את הביטחון. אבל התשובות הטובות, שהם היו הרוב, אני אומר, תשמע, הבחור הזה טוב לו. מה אתה חושב שהוא סובל? בוא נשאל אותו. הוא טוב לו. אם אני אהיה שם, משמע, טוב לי. זה לא קורה בקפיצה. מי היום אני הופך להיות דוס עם ציציות? זה תהליך. כנראה שהתהליך יוביל אותי למצב שיהיה לי שלמות נפשית שאני אהיה שם. אהלן וסהלן. אני עליתי על הרכבת הרוחנית. הרכבת הזאת, כל אותה משקיע בה, היא תיקר אותך לאן שתיקר אותך. אתה צריך להיות פתוח לחלוטין. אמרתי לה, אז, לאותה בחורה, תקשיבי, אני גם, אם את שואלת אותי, לא נראה לי, אבל זה סתם אימור. אבל האם, יכול להיות, אין לי מושג. יכול להיות שיום אחד יעבור לי איזשהו משהו, התעוררות רוחנית כזאת או אחרת, שאני אתכן דוגמה פשוטה, דוגמה הכי טובה בעולם. מקווה שאתם תבינו אותה. אני הייתי אברך 6 שנים פה, בתוכנית בוגרים של הרב ישראל. 6 שנים הייתי אברך בבוגרץ. יפה. מהשנה השלישית-רביעית התחלתי ללמוד הלכה. עזבתי את העולם הגמרא, למדתי קצת גמרא, התחלתי ללמוד טור שולחן ערוך, מבחני רבנות וכדומה. וחשבתי, ראיתי שאני בקי במשנה ברורה, הלכה, היה נראה לי כאילו תפסתי מעצמי בקי. ואחד מהדברים שהצבנו אותי פה, זה שכל הרמים הולכים שרוול ארוך. חולצות ארוכות.
אתה ראיתם את זה? כל הרי מוכרים מסירות. ואני אמרתי לעצמי, תמיד הסתכלתי בתור איזה אברך, די, מה הקטע שלהם? איפה זה כתוב בשולחן ערוך? בוא, אני לא איזה מכיניסט שאתה יכול להגיד לי, כן, זה יש סעיף קטן בשלום רוע, זה. בוא, בוא, תראי, בוא. תראי לי איפה כתוב בשולחן ערוך, שצריך ללכת עם חולצה ארוכה. כתוב שאם אתה הולך שליח ציבור, תפילה, שליח ציבור, וזה, בסדר, ראוי. בסדר, אתה לא שליח ציבור. אם אתה לא שליח ציבור, אין שום בעיה. וגם לאיזה שיטות, אתה יכול להתחיל טיפה יותר ארוך. שרבול ארוך לא צריך. אבל מה? כאילו יש איזה קטע. בגלל שאתה רם, בגלל שאתה זיו, לא יודע מה, כאילו, מה, איפה זה? פתאום כולם, כאילו מה, הם חתמו על פקל, איך שהם נהיו רם במכינה, אז הרב אפי אמר להם, בבקשה, מדהים של רם במכינה, כך שרבול ארוך, קנו להם סט חולצות עם שרבול ארוך. עכשיו ניחא, אם היינו גרים ב, לא יודע מה, בשומרון, קריר. אחי, אתה חי בנווה, מה נסגר איתך? באוגוסט אתה הולך לי עם חולצת פלנל עם שרבול ארוך? מה, אתה השתגעת? אמרתי לעצמי, בלב, לא יקרה בחיים. בחיים. אני מתקדם במסלול תורני, לא יקרה. הלכה עד הקצה, אבל מה שלא, סתם, אין עניין לסבול. לא כתוב באף מקום. אתם רואים מה קרה? עכשיו, הרב רפי לא נתן לי פקל בכניסה למכינה. הגיע שלב, איך אמרתי, אני עליתי על הרכבת הרוחנית. התקדמתי, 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 התקדמתי. פתאום, אני לא יודע לשים לכם אפילו את האצבע איפה. זה לא קרה ב-29 לדצמבר 1900, לא, אין איזה תאריך. משהו בתוך ההתקדמות, התהליך הרוחני שעברתי, פתאום עורר בי איזושהי תחושה פנימית, איזשהו צורך לחסות. לא כתוב באף מקום. אבל זה משהו שהתעורר בפנים, אני לא יודע לשים, אני לא יודע לסמן אותו, לא יודע להגיד למה, איך, מתי, לא יודע. פתאום משהו פנימי שגרם לי לאיזושהי התעוררות לעשות את הדבר הזה. אני לא יכול לשתף חבר ולספר לו למה זה קרה. אין לי מילים, אין לי מלל להסביר את זה. זה פתאום מתעורר מבפנים. אני לא יכול לשתף מישהו. לכן, אגב, אם תלמיד יבוא וישאל אותי, תגיד, הרב, אני חייב ללכת עם שרוולים ארוכים, מה אני אגיד לו? לא. לא? אז למה אתה? לא יודע, אגיד לך, זה משהו אחר? לא יודע. כי אני ככה מרגיש. זה לא הלכתי. זה משהו פנימי. לכן, למדתי לא להגיד לא. אתם יודעים מה? בוא ניקח יותר מזה. היום אני כבר בן 45. בסך הכל אני כבר, הלבוש, הנראות שלי סגורה. שאלו אותי היום משהו עזוי. תגיד הרב, יש מצב עוד 10 שנים? לא יודע, כי זה השקפתי. זה משהו השקפתי, זה כאילו לבוש השקפתי. אבל אתה יודע, הרב, יש מצב עוד 10 שנים אתה עם גוזמבות? לא גוזמבות, גוזמבות זה לא... למה לא מסרקים את הסיפור הזה? יש לכם איזו פרשנות לחוסר סירוק המופגן של הגוזמבות? לא גוזמבות. כאלה, היפו, המסודרות, בסדר? שישיות. שבעת רמת גן, בסדר? מסודרים, יפים, בסדר? כאלה. הרב, יש מצב עוד 10 שנים, 200 כאלה? למדתי מניסיון שלי, מהרכבת שעליתי עליה לפני 26 שנה, להגיד לכם, הלאה, באשר תסתיין ירוחי. לא יודע. אני יכול לענות לכם גם תשובה הגיונית. תשובה הגיונית שלי, לא נראה לי. אבל זה סתם אימור. לא נראה לי שזה יתפתח לשם. אבל כבר למדתי להגיד, רק לא נראה לי. לא יודע, לא יודע. אתם יודעים, בחיים לא הלכתי עם פאות. בחיים לא. למה? יש לי את זה. אני לא צריך פאות. וגם אם לא היה לי את הזקן, אפשר לעשות עד לפה עד העצם, נגמר הסיפור. אחרי שהייתי אברך 6 שנים, אברך דוס טרור הייתי, עודני. ואז הבן שלי הגדול הגיע לתלמוד תורה. כשהוא הגיע לתלמוד תורה, כל החבר'ה שלו, כולם גדלים פאות. הוא גם רצה, גדל פאות. אמרתי לעצמי רגע, אם אתה אבא רציני, ואתה עכשיו רוצה שהוא גדל פאות, אתה מעודד אותו לדבר הזה, אתה לא יכול רק לדבר עם הבן שלך, תעשה אתה, מה אתה? חינוך זה דבר ראשון. אבל בואו, חבר'ה, אני כבר הייתי כאילו... תחשבו, באמצע החיים פתאום בן אדם עכשיו התחיל לגדל פאות. כבר הייתי פה חצרם ועניינים וזה, ו... מה עכשיו באמצע החיים התחיל לגדל פאות? בואו, אתה יודע, יש לבן אדם כבר איזשהו טייטל, כאילו, אתה לא יכול פתאום להתחיל... זה מוזר. אמרתי, פוצץ העולם, שיקפוץ כל העולם, אכפת לי. היום אני לא זוכר את זה בכלל, את הרגע הזה. התחלתי לגדל פאות. אז זה שבוע, שבועיים, חודש, שבועיים, תגיד, מה נסגר איתך? אמרתי, מה נסגר איתך? צריך ודאות, צריך ביטחון עצמי, מה נסגר איתך? הכל בסדר? מה?
אומר לי, לא, ראיתי פשוט זה. אומר לי, נכון. מעשה, בוא תשימה נבונים, תן דוגמה לבן שלי. הבן שלי מגדל פירות, רוצה גדל? לא, גם אני מגדל פירות. מסוים, של הבן שלי. אחלה. לא, לא, רק שאלתי. אל תשאר, אני אומר לך כאפה. זה, רק שאלתי, מכירים את אלה? רק שאלתי. לא, לא, באמת, קטע טוב, זה קטע טוב. קטע טוב? אוקיי, אז אני אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא סתום, לא סגור רוחנית. שאיפה להתקדמות בא ואומר, אני לא יודע, לא בולם, באף מקום. לא בולם שום דבר. לא, לא, לא אומר לא על שום דבר. בעזרת השם נתקדם עוד ועוד ועוד ועוד, לא יודע לאן זה יגיע. כן. למה זה בעיה? כי אם מראש אמרנו שצריכים להתחתן עם אישה שכבר לכתחילה בהווה עם מדרגה רוחנית, כי זה עוד משהו בחיים. היהדות שלנו מפתחת שני דברים. א', את המקום, איפה אתה נמצא עכשיו, וגם אומרת לך, אף פעם אל תישאר במקום. הרב חגי לונדין, פעם שמעתי שיש לו הסבר על מה זה המושג חזרה בתשובה. חזרה בתשובה, הוא מסביר שזה כל הזמן עדכון גרסה. זה כמו שאתה לוחץ על הוואטסאפ להתקן את הגרסה, לא מתקנים כל כך מהר גרסה שם פעם בהרבה זמן, אבל להתקן גרסה. זה מה שבאדם צריך לעשות עם עצמו. הוא כל הזמן צריך להתקן את הגרסה של עצמו בכל דבר. אני זוכר שאפילו הוא נותן דוגמה בכתיבה. אפילו זה שאתה משפר את הכתיבה שלך, שהופכת להיות יותר יפה ומסודרת, זה גם נקרא חזרה בתשובה. אתה כאילו, אתה מעדכן את הגרסה הכי טובה של עצמך. בהכל, בכל מה שחנן אותך השם. בכישרון, בכתיבה, בנגינה, בדיבור, בתשובה, במעשים טובים, במצוות. בהכל, הכל, כל הזמן להיות יותר. אז אמרה לאלוהי, איך אני מזמר לקדוש ברוך הוא? מה הזמר הכי יפה שהקדוש ברוך הוא אוהב? בעודי. מה זה בעודי? בעוד שלי. אני יותר, אני עוד ועוד ועוד ועוד. זה הזמר הכי יפה שהקדוש ברוך הוא יכול לקבל ממך. שאתה עוד ועוד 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 ועוד. אתה מבין? לכן, היא יכולה להגיד לך, שמע, אני דתייה. אבל היא דתייה, קו ישר. אתה יודע איפה יש קו ישר? אז היא דתייה, אבל כאילו... תחשוב שהיא אומרת לך, יום אחד אשתך תקום באיזה בוקר אחרי 10 שנים בנשואים, תקשיב, הגעתי למסקנה שאין לנו עוד לאן להתקדם מבחינה זוגית, זהו, הגענו לנקודת רוויה, אין לאן להמשיך מפה. זה השלב שבו אתה זורק עליה קפקף, מה זה? לא הבנתי, מה זה אין לאן להתקדם? אני מבחינתי עד אינסוף, עד הקבר אנחנו עוד מתקדמים, מה זה מתקדמים? אני רוצה לאהוב אותך פי 1,000 מהיום, עוד 10 שנים. לא, נראה לי זה די. זהו, זה... טוב לי מאיפה שאני. פתאום אתה מוציא לך את המשפט, טוב לי מאיפה שאני. אל תנסה את זה, אל תגיד לה את זה. טוב לי מאיפה שאני, אני אוהב אותך מספיק, מספיק. די. לא צריך להתפתח בזה. אל תנסה את זה בבית. נו. שמה? שמתי סוף במשאבול. זה היה הטעות שלי, כן. למדתי. בסדר, אני מתאר לך את המצב של הטעות שהייתי בה. כשאני הייתי אז, טעיתי בדבר הזה, ומלמד אותך שבעקבות הטעות הזאת, למדתי שאין דבר כזה לחסום. אין דבר כזה לחסום. האדם צריך להיות כל הזמן בהתקדמות. אז למה לחסום מישהי, גם כאילו, אם אתה אמרת, אתה חסר שזה לא תביא כלום. אז כל דבר שאני נפלתי בו בחיים, אני יכול לקחת מישהי אחרת שגם היא נופלת בזה? אני פעם הייתי הולך למועדונים. בסדר? לא אמרתי שזה באמת קרה, סתם נתתי דוגמה. דוגמה אמיתית, אבל דוגמה. אז עכשיו מה? היא הולכת למועדונים, אבל אני נמצא איתה עכשיו? למה אתה את עצמך הזה? למה אתה פוסל אותה? גם אתה הלכת למועדונים? בסדר, הלכתי. זהו, אני לא רוצה להתחתן עם מישהו שהולך למועדונים. כן. יאללה, בוא נמשיך. יאללה. אין לאן. יש. אבל זה כבר מתחיל להיות פרקטי, זה כבר פרקטיקה כזאת של הדייט עצמו ועניינים. אני אגיד לכם, מסר אחד. מסר אחד מתוך הפרקטיקה, בסדר? מסר אחד. תקשיבו. הבעיה הגדולה שקורית היום, וזה רוב האנשים שבאים שואלים אותי שאלות על, על, על חברות בתקופת המכינה, מדרשה וכו וכו, זה שאנחנו בנינו בעצם את ה... בנינו... אנשים בונים את ההתקשרות עם בן הזוג או עם בת הזוג בצורה הפוכה. מה זה בצורה הפוכה? הם מתאהבים ומחליטים להיות חברים. מתאהבים בצורה כזאת או אחרת, היו ביחד בסניף, היו ביחד ב-whatever, במסע, לא יודע לאן, תגלית, מסע, לא משנה, לא יודע איפה הם היו.
הוא ראה אותה, הם היו ביחד באיזשהו אוריינטציה, והוא התאהב, בדרך כלל, תלוי בגיל, כן, אבל ככל שהגיל יותר ויותר ויותר קטן, זה על ידי אלמנטים חיצוניים, בסדר? שאני כולל בתוך האלמנטים החיצוניים מקובלות חברתית, היא הייתה הכי מגניבה בסניף, הכי מגניבה בזה, הכי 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 פופולרית ואני לא יודע מה. וכמובן, ככל שאנחנו מתבגרים יותר, החברה של גיל 18 היא לא כמו החברה של גיל 16. אבל בסוף בקצה, הרבה פעמים זה מובל על ידי הלב. תהליך ההתקשרות נובע מלב. ומתאהב בה, מתאהב בבחורה. ואחרי זה, תוך כדי הקשר, כי זה גם לא כל כך מעניין אותי עכשיו מה קורה בעולמות הפנימיים, כי אני לא מתחתן, מתחתן איתה מחר הבוקר, אז גם ממילא אני פחות בודק את זה. אבל אז מה קורה אם הקשר ממשיך וממשיך וממשיך, שנה, שנתיים, שלוש, ופתאום כן עולה על שולחן הדיונים חתונה, כי אנחנו כבר מגיל 17 ביחד, וזה מתחיל להיות רלוונטי. ואז בעצם, אורי, רגע, אם זה חתונה, זה לא מספיק רק התאהבות. אני צריך לבדוק את כל הפרמטרים הרציניים, זה הולך להיות לחיים. מה שהרב קובי אמר, ומה שבכלל אני מכיר מהעולם שלי. רגע, זה הולך להיות רציני, צריך להתחיל לבדוק. ואז הוא מוציא את הצ'קליסט שלו מבחוץ, הוא אומר, רגע, טוב, בוא נבדוק אם החברה שלי עומדת בצ'קליסט. ואז יש שם מידות טובות. בוא נגיד שהיא לא עומדת בקריטריונים של מה שהוא היה רוצה, בסדר? ואז מה הוא עושה? מידות טובות. בסדר. עונס את המפה. בדיוק. זה דוגמה שאתה נתת לי. עוד שמע. מידות טובות, איך אני אגיד לך? יחסית, תשמע, עוד פעם. ואז הוא מתחיל תירוצים, איך זה נשמע? תראה, קודם כל אף אחד לא מושלם. בסדר? בוא נתחיל מזה. גם אני, לא מושלם, אז למה שאני אבקש מבן אדם, זה כבר פתיח של תירוץ, אתם שומעים את הפתיח? כן, הוא מתחיל כבר להפשיל את התירוץ שלו. הוא מתחיל, כן. תשמע, גם אני לא מושלם. עכשיו, כשאני מסתכל עליה באופן כולל, אני, בסדר? במילים אחרות, אם הייתי מסתכל באופן פרטני, הייתי רואה שזה על האיסטר, אבל כשאני מסתכל באופן כולל, אני סך הכל, באמת, באמת, בקצה, זה כל מיני מילים, כן. זה כל מיני מילים שממש כאילו מנסות, כן, אני חושב שיש לה מידות טובות. כן. ממש, כאילו, זה דו-שיח שלו עם עצמו. היצר הטוב והיצר הרע שלו מדברים אחד עם השני, מה עומד על המשקל? מה עומד על המשקל כל הזמן על המוזניים? שאם הוא יגיד שלא, פרידה, זה הרי בשום פנים ואופן לא יכול לקרות. לכן הוא חייב לשים משהו פה על הצד השני של המוזניים, להמיס את זה, כי הרי פרידה לא יקרה. אוקיי? הוא כל הזמן שהוא מערער עם הדו-שיח, עם המונולוג שלו, עם עצמו, הוא כל הזמן מדי פעם פוזל הפרידה, אוקיי. כן, יחסית, כן. אני חושב שבסך הכל יש לה באמת, יש לה מידות טובות, מידות... והוא הולך ומשכנע את עצמו, ובסוף הוא מתחתן עם מישהי שהוא לא היה רוצה. היא לא באמת עומדת בקריטריונים של עצמו. יכול להשיג מישהי דומה. כן. ולכן, התהליך בכלל מתחיל הפוך. מה חזל אומרים לנו? חזל אומרים, תקשיבו, לא מתחילים ככה קשר. מתחילים כמו דייטים של דוסים אשכרה. למה? תחשבו על הגיונות בדבר הזה. למה? כי הרי מה החשש שלי? הרי החשש שלי שאתה תהיה נוגע בדבר. שאתה כבר תהיה מעורב רגשית. ברגע שאתה מעורב רגשית, אתה לא יכול לבחון את הדבר בצורה אובייקטיבית. האם יש לה מידות טובות? האם הכיוון הרוחני, השקפות שלה, אתה, כל הרשימה שלך, אתה כבר מעורב! אתה כבר נוגע בדבר. אולי אפילו תרתי משמע, נוגע בדבר. אתה מעורב חבל הזמן, אתה מעורב בה, אתה כבר מה? מה אני עכשיו, אני אפרד, אני אפרד, אתה מתחיל לספר סיפורים ולנוס את השטח ולהגיד לא, היא בעצם כן מתאימה. ועד רבה, דווקא בגלל שהיא לא במקום הרוחני שלי, אני אחזק אותה, יש לי אחריות. ומתחיל להמציא סיפורים על גבי סיפורים, למה זה נכון וראוי. באה התורה ואומרת, תקשיב, לא ככה מכירים בת זוג. מכירים בת זוג רק על ידי השכל. מתחילים רק עם השכל. קח את הרגש, דחוף אותו למגירה. תנעל את המגירה, שים את המפתח בכיס. תיפגש עם הבחורה, שכלית בלבד. שכלית בלבד. ותייצר מצב שהדייטים האלה הם לא רגשיים. לא הולכים ישר ליהנות באיזה טיול יומיים, רגע, כי זה טיול מייצר, מה הוא מבעיר? הוא מבדיר את הרגש. אתה צריך ללכת למפגש. למה הדוסים נפגשים באיפה הם נפגשים? בלובי, בבית קפה, למה? כדי לייצר מצב מאוד כאילו, איך נקרא לו? יבש. לייצר מצב פרקטי. אני לא בא עכשיו כדי להתרגש ביחד. הפוך, אני לא רוצה להתרגש איתך ביחד. אני לא רוצה שהלב שלי יתחיל להתרגש עוד לפני שאני יודע מי את. כי יכול להיות שיתברר שאנחנו לא מתאימים, וסתם חיברתי את הלבבות, אחרי זה הניתוק יהיה קשה.
לכן הפוך, אני שם את הלב במגירה, נפגש איתך בלובי של מלון, במקום הכי כאילו לא רגשי, כי אני רוצה באמת קודם כל לסמן וי על דבר הרבה יותר חשוב ובסיסי. מה? מצב הרוחני, כל הרשימה שלי. כמובן, בלי לעמוד מולה, אוקיי, שאלה ראשונה, כן, כמובן. אלא לברר כל כך את הדברים, הפרקטים המהותיים, החשובים. רגע, איפה את ממוקמת? איפה המידות שלך? מה את עושה בחיים? מה השאיפות? לאן את רוצה ללכת? איך את רואה את שולחן השבת שלך? כל מיני שאלות כאלה, שבעצם, בלי כמובן לבנות את זה בצורה של שאלה ותשובה, אבל זה כרגע לא רלוונטי, הפרקטיקה של איך עושים את זה. אבל זה הדבר הראשון, ואז שימו לב מה שקורה. ככל, שבעצם יותר ויותר ויים מתווספים לפה, בסדר? שזה לא קורה בפגישה אחת, אלא קורה בפגישה שנייה ושלישית ורביעית, וכל פעם אתה מסמן עוד וי, מה קורה עם היד השנייה? היד השנייה, מתחילה לפתוח את המגירה. יפה מאוד. הלב משתחרר, ככל שפה אני רואה ששמע, זה מתאים. אז, שיש דיבור, בדיוק. שיש דיבור טוב. אז אני יכול להרשות לעצמי להכניס את הלב. אגב, שאלה פשוטה, ובזה נעמוד. למה בכלל לשחרר את הלב? אם פה יש לך 4V, 4 מ-4, V, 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 בסדר? אז תחליט להתחתן, תתחתנו, או תתארסו, ואז תוציא את הלב. למה להוציא אותו לפני הזמן? יפה. התשובה הפשוטה, ותזכרו את הסכמה הזאת. התאמה מלאה, פה, בלי כימיה, אין חתונה. אין חתונה. גם אם יש לך התאמה מלאה, השקפות, טה-טה-טה-טה-טה-טה, הכל, הכל, מה, מדהימה בשבילי. אבל אין כימיה, אין חתונה. אם יש קצת כימיה, התחלה של כימיה, תמשיך. כי יכול להיות שהיא תגדל, הכימיה הזאת. ברור שזה רק התחלה, כי אתם רק עכשיו התחלתם. אבל היא כנראה תמשיך. יש סברה לומר שהיא תמשיך. הפוך, כימיה מטורפת. וחוסר התאמה? מה התשובה? אין חתונה. אין חתונה. אתה מתחתן על רגש נטו, הרגש הזה אני מבטיח לך, נשבע לך בשם המפורש, זה יעבור עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 5, ותשאר בלי כלום. לא עם התאמה שכלית ולא עם רגש. הרגש מוזן מהשכל. ברגע שאתה אוהב את הבן אדם, לא על סמך הנראות שלה, אלא האופי שלה, האישיות שלה, המידות שלה, הטוב שביניכם, המשותף שביניכם, הדבר הזה יתדלה כל הזמן את הרגש פסקה ארוכה באורות הקודש. שהרגש הולך ומזדקן, והשכל שיש בו זיקים, הוא שולח כל הזמן בעירה ומבעיר את הרגש ומחדש אותו ומרענן אותו. אבל אם אין שכל שם, כי התאהבנו על בסיס התאהבות גריידה, על איך שהיא נראית, או איך שהיה לי כיף איתה באיזשהו ערב שהיינו ביחד, נשתף, ועוד כהנה וכהנה, אז זה ילך ויגמר, זה יאבד. לכן ככל שאני מסמן יותר וי, אני פותח את המגירה לאט לאט, ושוב, לא פותח אותה עד הסוף עד שיש התאהבות מלאה, מושלמת וזה, ורק אז לא, מספיק לי שהוא יצא קצת החוצה ויש התחלה של התאהבות, זה הזמן שאפשר להגיד, עתי נשאי לי, ולא באירוע רב רושם עם עדים שמצלמים אותך מכל הכיוונים, ובעצם יכול להיות שאתם נשואים כבר, צלמים וקשקושים וקפיצת בנג'י, עתי נשאי לי עם שלט וכל מיני, פשטות, עתי נשאי לי, צריך להתחתן. מוכנה להתחתן איתי? לבד, רק אתה והיא. זה רגע הכי אינטימי בחיים, שאתה מציע להתחתן. מה אתה צריך שם את כל החברים שלך? ואת כל הצלמים? ואת כל החברים של הקלה? ואת כל החברים של מוישה זוכמר? מה אתה, מה הם עושים שם? זה רגע אינטימי. גם בחדר איחוד, תביא את כל החבר'ה שיצלמו ויעמדו שם. ויותר מזה, גם אולי אחר כך. חלס. רגע אינטימי, תהיו לבד. יאללה.